בקיצור, אז ככה, התלבשתי יפה, לא כמו ככה, כמו שגרים. בקיצור, אז ככה, אני מוצאת את עצמי באשדוד, בחתונה שם, אני פותחת לי ברחבת הריקודים. פתאום הוא ניגש, הבחור הזה היפה, אז אני שמה אותה בטן. חזן. הסתכלתי עליו, ואני ככה הסתכלתי עליו וככה, ואמרתי לו, אחי, יש לך סיגר? למה אין לי סיגר? אין לי משהו, משם יש לך סיגר. ולא, הוא ברח, הלך. אוי, הוא היה רוסי. יש לי בעיות עם רוסים, יש לי בעיות עם אתיופים, אני לא גזענית, אבל יש לי בעיות איתה. סליחה, יש לי גם בעיות עם בעלי לשעבר, יש לי בעיות גם עם האצלה שלי בבית, יש לי בעיות עם מלא דברים, סליחה, יש בעיות, אני בן אדם בעייתי. אני הייתי אצל קלינאי תקשורת, הייתי אצל מורה לפסנתר, הייתי אצל מורה לפיתוח קול, אפשר לשמוע לפי הקול שלי. כי תראי, אמרו לי, כאילו, רציתי לחזור בתשובה, חזרתי בשאלה, ואז הייתי בתשובה, ועוד פעם שאלה, ועוד פעם תשובה, ועוד פעם שאלה. בקיצור, הכיסוי ראש נהיה סמרטוט רצפה. בקיצור, אז את יודעת, כאילו זה היה השאלה שלי, שהייתי חילונית, כאילו, אני עכשיו צנועה, אתם רואים אותי עוד, כאילו, הייתי פעם חצופה יותר. בקיצור, הייתי צנועה, וככה, הרב אמר לי, אסור לך לשיר ליד אנשים, אל תשאירי קריוקי, תעשי בבית קריוקי, ואני אוהבת לשיר. אני אוהבת, הבית שלי זה 4 קירותיים ו7 אמותיים. כאילו, זה הבית שלי, זה לא הבית שלך, זה בית שלי, שילמתי עליו דמי ערבות, סליחה. אני קניתי אותו בכסף, כאילו מזכירה, כאילו מביאים לי מישהו שמביא לי תרומה, אז מה, סליחה? אבל זה בית שלי כרגע. אוי, בקיצור, אמר לי, כל אישה ערווה. כאילו, יש פסוק כזה, וזה אני לא יודעת, אני כאילו הייתי דתית לשעבר, אני הייתי בפתח תקווה שם, בסגולה, ישבתי באמנה. בקיצור, אז הוא אומר לי כזה, אסור לך לשיר ואין לך זה, ופתאום עטתי על עצמי כיסוי ראש, ונראיתי פתאום דתית כזאת, יפה, לא כמו הדתיות המכוערות. יש דתיות גם יפות. בקיצור, אז ככה, אמרתי לו, תגיד לי, איך יש כאילו קול שמזכיר שערה של כוס? אני לא מבינה, כאילו, למה אסור לי לשיר, סליחה? למה? אני אוהבת לשיר, זה הזמן לסלוח, את האמת למרוח. אני אוהבת טברנות, אני חיה, אני נושבת, אני מעט שהתגרשתי. נרשמתי למכון כושר, שברתי את הרגל. נרשמתי לריקודי הרם פעמיים בשבוע, שברתי את הרגל השנייה. אמרתי, טוב, בואי, נלך לעשות קצת שופינג, לקנות קצת בגדים, פשטתי את הרגל. בקיצור, לא מכאן ולא מכאן, לא מדוושה ולא מעוקצה. בקיצור, נפילה. לפחות היה בעל היה מביא משהו, קונה.